החלפת אוזן. האוזן זה החלק בתוך השלדה שמחזיק את המעביר. זה נועד להישבר במקרים שהמעביר מקבל מכה, אופניים נופלות וכו'. החלפת אוזן. האוזן זה החלק בתוך השלדה שהמעביר יושב עליו. לרוב זה מקבל מכות מעצים, סלעים, כל דבר שיש בשטח. נועד להישבר כדי לא לגרום נזק לשלדה עצמה. בשביל להחליף את האוזן מורידים את ההילוכים להילוך הכי קטן ומוציאים את הגלגל. משחררים את המעביר עם LN5. ופותחים את האוזן עם LN5 גם כן. שוברים את החלקים ומוציאים את האוזן. צריך להכין אוזן חדשה. לוקחים אוזן חדשה, מלבישים אותה, לוקחים את האום וסוגרים בחזרה את הכל במקומו. אחרי שסגרנו את הכל צריך לראות ששום דבר פה לא זז ושזה עומד במקום כמו שהייתה האוזן הקודמת. לוקחים את המעביר וגם כן עם LN5 סוגרים אותו בחזרה. מחזירים את הגלגל למקומו. סיבוב אחד של הפדלים, אתם מוכנים לרכב. יאללה.